ההקרים, קודם כל לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכירות, שהמחיר יהיה כבד מנשוא. כרגע המחיר לא כבד מנשוא. על התקפה רבת היקף על הרשות הפלסטינית. תמיד על פחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם, יראו לנו לתוך הישב פה בצחוק ופשוט הם לא פוחדים. זה מה שמביא אותם ואז רגע, אבל אז השוק מהעולם יגיד מה, אתם כובשים? אתה לא מפחד מהעולם, ביבי? במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. אבל לא יפריעו לנו. אז אם אנחנו עושים לזה משהו, אז הם... יש עליה, אז נניח שהם אומרים משהו. אז אמרו, 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסורד. לא פחדתי להתאבד שם. לא פחדתי להתאבד עם קלינטון. לא פחדתי להתאבד עם אובמה. מה היו הסכמי אוסלו? הסכמי אוסלו שהכנסת חתמה עליהם. שאלו אותי לפני הבחירות התקיים, בתנאי כפוף להדדיות וצמצום הנסיבות. אבל איך אתה מצמצם את הנסיבות? אני אתן פירוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הדהירה הזאת לקווי 67. איך עשינו את זה? אף אחד לא אמר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים. אתרים צבאיים מוגדרים, אני אמרתי, אלה אזורי ביטחון. בקעת הירדן, מבחינתי זה אתר צבאי מוגדר. נכון. זה אוקיי. יישובי בית שאן, עמק בית שאן. לך תגיד. אבל אז הייתה שאלה, מי יגדיר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים? קיבלתי מכתב מקריסטופר, אליי ולערפאת, באותה לשון, שאומר שישראל בלבד היא זו שתגדיר מהם את מיקום האתרים הצבאיים האלה ואת גודלם. עכשיו, הם לא רצו לתת את המכתב הזה, אז לא נתתי את הסכם כמובן. הפסקתי את ישיבת הממשלה, אמרתי, אני לא חושב. רק כשהגיע המכתב, תוך כדי הישיבה, אליי ואל ערפאת, חתמתי על הסכם. תגיד לו שעדיף לתת 2% מאשר לתת 100%. וזו הברירה שעומדת כאן הפרק. אתה נתת 2%, ובזה עצרת את הנסיגה הזאת במקום 100%.